תנועות וארגונים רבים בחברה האזרחית מנסים לקדם תוכניות משותפות ליהודים ולפלסטינים אזרחי ישראל במטרה לסיים את הסכסוך ולקדם צדק ושוויון. אולם קהילות מוחלשות הן על פי רוב לא קהל יעד של תוכניות אלה. השבוע התקיים יום עיון בו הוצג מודל חדש לשותפות שבבסיסו האמונה כי שינוי חברתי משמעותי שמערער על הסדר הקיים יכול וצריך לצמוח משולי החברה. ההנחה היא כי דווקא שם יכולים להיווצר חיבורים אמיצים ומאבקים משותפים. הנה קולות מיום העיון. השימוש למשל במילה קולוניאליזם בנוגע לציונות הוא משהו שיגרום לרוב הציבור היהודי בישראל לסתום את האוזניים שלו לחלוטין. ואולי תגידו שזאת האמת שלכם, ומבחינת שני הארגונים באמת הציונות היא קולוניאליזם, ולכן אי אפשר פה לטאטא מתחת לשטיח. אני חושבת שאם זה סותם את האוזניים וסותם את הלב, זה לא יעיל לנו. אנחנו ככה לא נקדם חברה משותפת. את לא מדברת על החברה מרעננה ורמת השרון. זה לא החברה של רחביה. אין להם בעיה לשמוע את המילה קולוניאליזם. תכלס, גם הרבה פעמים יש התמודדות חד משמעית עם הסיפור הזה, והרבה פעמים הבנה שאומרת, רגע, אבל נלחמנו, ניצחנו, היינו חייבים להילחם על שלנו, זה המצב, ואין אופציה אחרת. זאת אומרת, מה שנקרא, הערבים מבינים רק כוח. ומתוך הנקודה של לדבר משם, אז את יכולה כן להתחיל לדבר על היום-יום ועל פרקטיקות של יום-יום, ולא צריך לפחד בכלל לדבר על המציאות ואיך שהיא נתפסת מבחינת הציבור הפלסטיני. אני חושבת שגם ממקום מוסרי שמדברים על שוויון צריך לדבר את האמת. ואנשים גם הקהילות האלה משקרים להם המון שנים. כאילו זה חלק מהעבודה של הממסד, כל הזמן משקרים להם, משקרים להם שהפלסטינים לקחו להם את העבודה, משקרים להם שמייצרים את הגבולות בשביל הביטחון, כל הזמן יש שקר, שקר בתוך שקר בתוך שקר שמשפיע על החיים שלהם ומדרדר את מצבם בצורה קיצונית, ופתאום שבאים ומדברים ואומרים, אוקיי, זאת התפיסה שלי, זה לא רק עניין של לקבל נרטיבים, זה לא רק עניין של אמפתיה, זה עניין של לפתוח את העיניים ולגלות, רגע, המדינה הזאת שאני אמנתי בה, הממשלות האלה שאנחנו אמנו בהן, שיקרו לנו, פגעו בנו. וזה גילוי שיש בו המון המון כאב, אבל יש בו המון המון, המון עוצמה. תיעוד מלא של יום העיון יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית.